אז לא אמרנו כשתגדל, בהתחלה תזחל, ואז תרוץ אחר כך תרחב. בכל פעם כשבונים מגדל חדש מעל העיר שלנו, קיר אחר מתקלף, בכל שריפה יש עשן, בכל עשן מתנדב, רק אהבה היא משען, כל היתר חולף. באיזו שנה שיני בינה עוד יצמחו לך, אבל רק תבין פחות את העולם, ותהיה לך פינה במדינה קטנה עם לב גדול ופחד וים שקט אבל מסוכן. תנסה לו להיסחף, רק אהבה היא משען, כל היתר חולף. אז לא אמרנו כשתגדל תשאל, אחר כך תגלה שקרים סופם להיחשף, והעולם הוא כמו גלגל כל פעם כשאחד עולה. רק הנגן. קבלו את דברת ביהדות. אני זוכר את הימים, זוכר את הרגעים איתך, זוכר את התפילות בבית הכנסת, זוכר את המילים, זוכר את הפנים שלך עם חיוך כזה גדול ולא בעצב, זוכר את הלילות שצחקנו עד הבוקר, זוכר את השיחות עם אמת גדולה ויושר, זוכר את המבט שלך ואת האהבה, זוכר איך כל כולך רק קודש ואמונה. לפני 11 שנים אל המשפחה הצטרפתי, ובכך על ציפיותיך עניתי ואותך שימחתי. את שמי אתה מראש הכנת, ברק ההוא מגן חנה מלכה. במשך השנים הראשונות איתי שיחקת עימי וטיפחת אותי כילך בוגר ודואג, גם אם לפעמים איתי רבת, אותי בכל זאת אהבת. אני מברך אותך בהרבה מזל טוב, שיהיו חייך תמיד מאושרים ושמחים, ושתהיה אח טוב ואוהב בכל הימים. ממני האוהב, ברק. תודה רבה לברק. כל הקהל הכל לשבת, חתן בר מצווה
שלום ורעות, אהבת התורה ולשמיים, כולנו נחזור בתשובה שלמה, לשמור שבת, לשמור דת, מכבד תפילין, אהבת חינם, בעזרת השם יתברך, ושנאת שנאת חינם ביניכם, לשמור עול הגויים על תוארכם, וקיים בכם, בעל ומקרא שקראתם אדוני אלוהי אבותיכם, יוסיף עליכם כאחם 1000 פעמים, ויברך אתכם כאשר זה לכם, ויכתבנו בספר חיים טובים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. שברק יש לו בעיה קטנה עם הזמנים, מחספס, אז קנינו לו שעון שלא מאחר ולא מפגר ולא יוכל להגיד לו שעון צלילה. מה פה? היה שעון. שעון יפה. כן? היה אפשר לקרוא את הסופר פעם, להביא לו משהו. לפחות משהו. עונן. עונן. ברק, תן חיוך. דיברנו פעם אחרונה, מעבודת נשמה שלי.
المؤمنين. يا بنت السلطان حني على الغلبة، المية في ايديكي محسوبك عطشان. يا بنت السلطان. אז אני רוצה לשמוע את מצב הרוח שלכם, זה הקצב הידיים. מיכל, הנה מגיעה. ולא ציינתי סולה, אז אתם מוזמנים לרקוד יחד איתם. יהודית, בבקשה, כל הקהל מוזמן להצטרף. הקהל מוזמן להצטרף, תודה. רצית לעוף, רצית כבר הלאה, עם חצי חיוך, עלית למעלה, מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים, תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור עליי, מיליון כוכבים. את החברים, את האורחים, כולכם כאן ברחבת הריקודים. בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים, רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. אני רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז איתך אני שרה, מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים, רציתי לשיר לך, לומר לך שלום. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום, תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. חכה שתגדל, אמרו לך לא פעם, איש אחד גבוה ואישה נמוכה, אם לא תאכל לא תגדל אף פעם. ילד טוב משאיר צלחת ריקה, תגדל, תגדל ותהיה גנרל, תהיה אסטרונאוט ותעוף לחלל. אתה לא רצית להיות אפילו חייל, או סתם להיות כמו כולם כשתגדל, אבל אותך אף אחד לא שאל. כשתגדל ותראה איזה ילד, אז תגיד לגוזל לא צריך שתגדל. כשתגדל ויהיה לך ילד שיבוא וישאל מה יהיה כשגדל, אז תגיד לו עזוב אל תשאל. לך הביתה, עזוב את בית הספר, אמרו שממך כבר לא יצמח שום דבר. אישה גדולה ואיש במשקפיים ימשיכו לרדוף עד
עד הסוף, עד עפר תגדל. אל תתערבב בקהל, תשקיף מן הצד, תתנדנד בארסל. אתה לא רצית להיות שם בכלל, אז מה? אותך אף אחד לא שאל. אתה נשארת גוזל שנפל. כשתגדל ותראה איזה ילד, אז תגיד לגוזל, לא צריך שתגדל. כשתגדל יהיה לך ילד. טוב, לכבוד את הנרות. תשמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות, כי כמה שתדע יותר ילד, אתה רק תבין פחות. ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות, וכל אהבה נגמרת, רק אתה ממשיך לתהות. תכף אני ארצה שתלכו מפה, יאללה, לעזור לסבא כולם. שאוכל כבר ליפול בשקט. מתי? אלי, לעזור לסבא. שלא תראו את הפצעים נפערים, שנשאר לבד ונשבר לאט. עוד מעט, זה בסוף. תוותרו כבר ותלכו מפה, שאוכל כבר לצעוק בשקט. אני לא לקחתי את זה מפה. בלי המבט הקרוע שלכם, שנשאר לבד ונשבר לאט. סבא, אני יכול להוציא? אני עשיתי אחד. אני עשיתי. את מחזיקה מתחת ומחזיקה ביד אחת את זה. מה זה עושה? נתת לי כפה. אני לא. אל תתקבל. אבות ובנים, סבתות ונכדים, הלב שלי מה מתפוצץ. מי אשם לה, מי אשם לי, מי פרד ממי. אבא בוכה על בן, בוכה על אבא. תכף אני ארצה שתלכו מפה, לא אפחד ליפול, לא אפחד לגדול.